בתיכון אנחנו מלמדים לפי תקופות. שיעורים הראשונים של אותו יום, השעתיים הראשונות, מוקדשים לאותה תקופה. כיתות לומדות לבגרות מלאה ואיכותית. תיכון, אז הקשר עם המורים זה כמו עוד מישהו שאתה יכול לסמוך עליו ולדבר איתו. בגלל זה אני פה. כשנער פותח דלת ונותן לי להיכנס ונותן לי לעזור, או אפילו רק להקשיב ורק להכיל, זה נותן לי דלק חודשים קדימה. כאילו ישר שנכנסתי פה בט' פשוט הרגשתי כאילו אני נכנסת לאיזושהי משפחה. אז הבגרות באמנות כחלק מהמגמה, יש לה את החלק העיוני ואת החלק המעשי. בשיעור סדנה אנחנו לומדים ויטראז' שזה חיתוך זכוכיות, סלים, אנחנו קולים סלים לבית. יש גם נגרות. והכי טוב לי כשאני נכנסת לכיתה, סוגרת את הדלת ומלמדת.